תיזהר יא שישיסט תיזהר, תפנה את הדרך מהר. השמיניסט כאן עובר ובשער עוצר, מחכה לשומר יאללה עזרי. את המנות לא סופר ממזמן, נשאר בבית לים מאורגן. עוד מעט מסיימים, לא יהיו מבחנים, משגעים את המורים, יש וייבים בשכבת י"ב. בית ספר בן יהודה יוצא לשירותים, חוזר אחרי שבוע, תכניסו טוב לראש ופנה גם למורים, כי במחזורים בן יהודה השמיניסט הוא אלוהי. השמיניסט הוא אלוהי. השמיניסט הוא אלוהי, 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 כן. 3 שנים עברנו ביחד קבוצת לשעון תנ"ך והיסטוריה, בקופי זוקף, שישיסטים בכיף. שמיניסטים הם אימפריה. שברי מביא לנו לימונים, מכינים לו לימונדה, סוחטים את המיץ לכל שביעי, מסיימים את הלימודים, בשיעור נרדמים, תחנה יד תופסים, מנפה ממליה כולם חוזרים, באים שלי לעשות חיים, ליהנות עושה מפי 2 עם קופיקס בידיים, רוצה לצאת אבל זרי לא בשער מחיה, כי בשכבת י"ב בית ספר בן יהודה יוצא לשירותים, חוזר אחרי שבוע, תכניסו טוב לראש ופנה גם למורים, כי במחזורי בן יהודה השמיניסט הוא אלוהי. אלוהי, אלוהי. וכולם עכשיו בים, מעבירים את הזמן עד לסוף השנה, ועכשיו הימים עד שהצבא מתגייסים. השמיניסט הוא אלוהי, השמיניסט הוא אלוהי, השמיניסט הוא אלוהי. אחי, יש מצב היית פה, אתה שומר? תן לנו בעזרי עזרי הופ הופ הופ. שמיניסטים בן יהודה בלגן מחזורי קרחנה חבר'ה, כולם באוויר! אלוהים! שמיניסטים! יאללה! קדימה בן יהודה, מחזורי! בן יהודה, מחזורי! מחזורי! כולם ידיים בשמיים!